לייעל השתמשתי בגוון הזה, שזה נראה כשחור, בפועל על הגבות, אם דואגים, מוודאים שהאור הוא לא שמנוני, הוא מופיע כגוון אפרפר ניטרלי, זה גם מה שמופיע בחנות שלי, באתר. אם תשימו לב, הגבות בגבה, השערות משנות את כיווני הצמיחה. אם תסתכלו בהתחלה הן עומדות ואחר כך הן הולכות ונשכבות. ואנחנו רוצים להסתנכרן עם השינוי הזה כדי לייצר מראה כמה שיותר אותנטי. כדי להקל על עצמנו בעבודה, אני מייצרת בהתחלה קווים לא צפופים, ואחר כך במידת הצורך אני אזרוק ביניהם עוד קווים. כך אנחנו נוודא שיש לנו מרחקים שווים ולא צפופים מדי, ומפה כבר הערכתי. כשאנחנו מעריכים זה ממש מגדיל את העפעף. בשלב הזה אפשר להגיד שזה כבר נראה טוב. ולמראה צפוף אני אוסיף עכשיו עוד קווי ביניים. עוד משהו שאפשר לעשות זה טיפה להחריג את השערות מחוץ לקו הצמיחה, ואז זה ממש נותן תחושה של שיער. עכשיו ביניהם אני מוסיפה עוד קווים, עוד שורה של קווים, כאשר השורה הנוספת תתחיל קצת יותר גבוה, וכאילו זה קווים שישענו על הקווים הקודמים. זאת אומרת, כן, אומרת, טיפה אני רוצה מין הישענות כזאת, ודרך אגב זה ממש, זה מאוד מאוד קרוב לסכמת ציור של מיקרובליידינג, משם היא לקוחה מהעולם המקצועי, והיא עברה התאמה, כדי שכל לקוחה בבית, כל אישה בבית, תוכל לעשות את זה באופן עצמאי, ולהגיע לנראות סופר מקצועית. זה מאוד פשוט, צריך לתרגל את זה פעם אחת, כדי ליהנות מהדבר היפה הזה. אני מסתכלת קצת בזום אאוט, ובודקת איפה יש לנו קצת חרירים. אז יש לנו קצת חור קטנצ'יק פה, אפשר ממש לייצר בצורה של V, להשתלב. הייתי מוסיפה את הפינה פה. וזהו, אני חושבת שאפשר להסתפק בזה. אפשר לראות את ההבדל בין שתי הגבות, זה נראה מאוד מאוד אותנטי, זה פשוט לוקח גבה קיימת שהיא טובה, ומשלים אותה בצורה אותנטית, טבעית ומלאה. אוקיי, אז אני אשלים עכשיו בצד השני. שכן, שיהיה לנו קצת סטיל. אני אנסה לכבות רגע את